התאמות בדרכי ההיבחנות, שאלות ותשובות. מי שהראייה שלו תקינה לא זקוק למשקפיים. מי שהצעידה שלו תקינה לא זקוק לקביים. ומי שאין לו לקות למידה לא צריך התאמות בדרכי ההיבחנות. מהי בעצם לקות למידה? לקות למידה היא הפרעה נוירו-התפתחותית שמתבטאת בקושי ברכישת מיומנויות למידה. ומהן התאמות בדרכי ההיבחנות? משרד החינוך מאפשר מתן התאמות עבור תלמידים עם לקות למידה שמסייעות להם לגשת לבחינות באופן שמותאם לצרכים שלהם ולהגיע להישגים לימודיים בהתאם ליכולתם. מהו שיעור התלמידים עם לקות הלמידה? ממחקרים בארץ ובעולם עולה ששיעור התלמידים עם לקות למידה נע בין 5% ל-15%. מה קרה בשנים האחרונות? בשנת תשע"ה, כ-40% מתלמידי התיכונים בארץ השתמשו בהתאמה מסוג הקראה והכתבה. בעולם, 1 מכל 20 תלמידים. בישראל, 1 מכל 3 תלמידים. האם יש לכך היבטים שליליים? מחקרים מראים שהתאמות מיותרות עלולות לעורר נזק התפתחותי. המוח מתרגל להשיג דברים בדרך קלה וללא מאמץ. מה עשה משרד החינוך בנושא? מחשש לפגיעה בהתפתחותם של תלמידים שאינם זקוקים להתאמות, המשרד קבע שלא די באבחון לקבלת תמונה כוללת ומלאה. בנוסף, צוות ההוראה, שמכיר את התלמידים ויודע מה הם מסוגלים, יבדוק את מידת נחיצות ההתאמות. בשנת הלימודים הנוכחית, צוות ההוראה יכול לאשר עד 10% מתלמידי שכבת י"א, וכל יתר הבקשות מועברות להחלטת ועדה מחוזית. ומה יקרה החל משנת תשע"ח? בעקבות עתירה לבית המשפט, קבע משרד החינוך שהחל משנת הלימודים תשע"ח, כל הבקשות להתאמה מסוג הקראה והכתבה יועברו לוועדות המחוזיות. האם יש מכסה? ממש לא, לא הייתה ולא תהיה בעתיד. תלמיד שזקוק להתאמה, יקבל. תלמיד שלא זקוק, התאמה עלולה להזיק לו. כמו קביים למי שלא צריך, ומשקפיים לאדם שראייתו תקינה. לפרטים נוספים, היכנסו לאתר משרד החינוך.